נתניה, האיש האגדה. עכשיו אני מבין. אגדה של פסח. זה? מה, מה מבין? זה נורא. זה נורא? זה? את מבינה מה אני עוברת שאני לא רואה כלום? בבקשה, אוקיי. יא, מוטי, אפשר לשאול את כמה את? גם וגם. גם וגם. מודי, באמת, אני חייבת, להתוודות עד מהסלים יודעת, אבל כשרק יצאתי מהארון, באמת אני אומרת, באמת, כאילו מודי סעדיה תמיד, מאז ועד היום, אני כבר המון זמן מחוץ לארון, תמיד הוא היה שם. הוא ושר. לגמרי. מודי ושר, נכון? אתה בא ביחד. ותמיד הוא היה מודי סעדיה, ובאמת בשבילי... היא נשמתה אותי לשר, כאילו... וזה לא טוב? אין. לא, מבחינת זה שתמיד היית שם. אין. לא, תמיד, הכוונה שתמיד היית פה, שר עשה ניתוחים, את כולך טבעית. תמיד שיתפת, תמיד שר, שר. היא עושה שר בפייס, גם וגם. אז באמת כבוד הוא לי. נכון פה בלימה של החוק של האביטה. אני מתה עליך, אני רוצה להשאיר לך שיר. אפשר להגיד, יש לו שיר ש... סתם כזה, פאנק כזה, כמעט אנחנו עובדים. לייב, אבל אנחנו עושות לייב. מי סתם, מי חרדה? נראה לך שאני שרה? אנחנו עושות לייב, אנחנו עושות לייב למות. לא שפתיים לראות, לא שפתיים לראות, שום דבר לא שר אצלי. חוץ מהקיבה שהיא רבה. אה, מתוקה. מזל שזה לא, אתה חייב למות עליי. אתה אמור לעמוד וליהנות מהרגע. טוב, ככה אתה לא רואה אף אחד, ככה לא מופיע, אתה מבין? מה אנחנו רואים? אחי, תחות, יאללה, קריוק אפילו. כלום. שיינו לחד כפיים, יאללה, חזר אתה, עוצרים עולים על אימא! בוא תשאל לך רגע גרמולדת! אוהב אתכם, המון מזל טוב לכולכם.